אתה רוצה שאלוקים ירים אותך למעלה? אתה רוצה שאלוקים ייתן לך מתנות? מה יקרה אחרי שתקבל את המתנה? היום אנחנו אנשים פשוטים, והלב שלנו כל פעם בא ואומר, אני עשיתי, אני עשיתי, אני עשיתי. מה יקרה שאלוקים יעשה אותך בן אדם חשוב? מה יקרה כשאלוקים ירים אותך לגבהים אדירים? האם אז לא תגיד, אני עשיתי ותתגאה על הבריות? ויום אחד תשכח את בורא עולם. בן אדם שמצליח בכל מעשה ידיו, יום אחד שוכח את בורא עולם. ואם שכחת את בורא עולם, בורא עולם חייב לעשות לך סיבוב, להפיל אותך בחזרה, שתצעק לו בורא עולם ממעמקים קראתיך השם. למה להגיע לשם? אני לא רוצה שבורא עולם יחנך אותי. אני לא רוצה שהוא יחנך אותי. אני רוצה שאני אחנך את עצמי. אני רוצה לכבד את אשתי ולהתנהג אליה כמו מלכה, ולא שאלוקים יגרום לי לכבד אותה. אתם יודעים מתי אלוקים גורם לי לכבד אותה? אם חלילה אני מזלזל בה, הוא נותן לי חס ושלום לשכב במיטה, ואז אתה שוכב במיטה ומבין, מי יעזור לי? אשתי צריכה לטפל בי כמו תינוק. פתאום אתה מבין כמה אתה צריך את אשתך. כדי שאני אכבד את אשתי, אני לא רוצה שאלוקים יזרוק אותי למיטה כדי שאני אכבד אותה. אני אכבד אותה עכשיו כשאני בריא, אני אכבד אותה כשאני יכול, אני אכבד אותה ואני אכבד כל בן אדם בעולם, שאני לא אצטרך לבקש עזרה מבן אדם. יש אנשים שניגשים אליי ופונים אליי רק בשעת צרה. הוא מסכן, הוא שבור, הקדוש ברוך הוא פירק אותו, פתאום הוא ניגש אליי, אומר לי, הרב יגאל, אני צריך עזרה. למה באת עכשיו לשמוע אותי כשקשה לך? היית בא לשמוע כשהיה טוב לך, ולא היית מתנשא, ולא היית פוגע באחרים, לא גונב, לא כלום, שום דבר. ילד טוב, ירושלים, מכבד את הבריות, אלוקים לא היה צריך לחנך אותך, הכל היה זורם. הוא היה מרים אותך לגבהים,